אנחנו אומרים עכשיו שלום לאריאל דנינו, אבל לפני כן יש לנו כמה בקשות מכם, צופים וצופות יקרים שלנו. ראשית, לחצו על כפתור המנוי, אנחנו ככה קרובים ל-100,000, ברגע שאנחנו חוצים את הקו הזה, יוטיוב גומל לנו המון. שנית, אנחנו זקוקים לתמיכה שלכם, יש קישור מתחת לנגן, שמאפשר לכם לתמוך בנו כספית ולעזור לנו להמשיך ולקיים את ערוץ טוב. טוב, מרגש לראות אותך פנים אל פנים. אריאל, <אז> אני עוקב <אז> <יוקר> אחרי <אז> הסיפור <לך, אז> שלך מעצם מאז תחילתו, בשידורים כאן, בשידורים בגלי ישראל. איך זה לנשום אה, אוויר פסגות, חופשי, להיות בחוץ? Yeah, קודם כל, זו הרגשה מדהימה. כן. Okay. Uh, ובמיוחד שלא סתם יצאתי החוצה, יצאתי למציאות שאני לא, לא ציפיתי לקבל אותה, כל כך הרבה אהבה וחום ותמיכה. כמובן, קודם כל, בזכותכם, בזכות כל האנשים שקמו והביעו אותם את המחאה והשמיעו את הקול הזה. ואתה יודע, אתה נמצא בפנים, בכלא, מה שהשב"כ מנסה לשדר כל הזמן זה שאתה לבד, ואף אחד לא איתך, ואתה איזה סוג של... טרוריסט, מחבל יהודי, נשארת האחרון ואף אחד לא תומך בך, ופתאום אתה יוצא ואתה קולט שזה ההפך המוחלט, כאילו, אולי אף אחד לא תומך בהם, אם כבר. כן, הם איבדו לחלוטין קשר עם המציאות והשפלות של התעמולה הפסיכולוגית הזאת, של העינוי הפסיכולוגי הזה, לשקר לך, שעם ישראל לא איתך, זה פשוט מביך. סובלים מבעיות אורתופדיות, פציעה או בעיה רפואית מגבילה? יכול להיות שמגיע לכם תו נכה, חוסך לכם כסף, מקל עליכם בשגרה. ויכול להציל חיים בשעת חירום. תנו עוד היום לזכויות, ובדקו זכאותכם. תשמע, יצא לי לראיין את אביך ראיון ממושך לפני כמה חודשים, עוד כשהיית בפנים, והאמת היא שהעובדות המדויקות לגבי איך זה התחיל, חסרות לו. אז בוא נשמע ממך את הסיפור. מה רוצה ממך השב"כ? מה התחלת לעשות אחרי השבעה באוקטובר, שגרם להם להתגולל עליך בצורה כזו? כן, אז ממש ביום שמחת תורה, בבוקר קיבלתי טלפון מחבר שסיפר שהתחילה מלחמה. הייתי בצפת בכלל, נסענו ליצהר. שם, במקום שבו אני עבדתי, באתר הקול היהודי, פשוט פינינו את כל השולחנות, הקמנו חמ"ל, ממש תוך איזה כמה שעות. פתחנו מלא מחשבים ניידים, טלפונים, המון המון מתנדבים. כל מי שבעצם יכל לתת יד ולבוא ולסרוק את הרשתות החברתיות הערביות, שזה טלגרם, פייסבוק, וואטסאפ, כל מקום שהצלחנו uh, רק להבין מה, מה קורה, אנחנו מדברים על המידע הגלוי, זאת אומרת, מה שהם לא מפתירים, מה שהם כותבים, וגילינו שיש שם כמויות עצומות של מידע. היוזמה הזאת התחילה כי קלטנו שבעצם הגוף שסמכנו עליו, השב"כ והמודיעין mm. שלנו, כשל. ב-7 באוקטובר, הם, לא יודע אם הם ידעו או לא ידעו, אם הם, לא ידעו, עוד, אם הם ידעו ולא לא סיפרו זה עוד יותר חמור, אבל אם אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהם לא ידעו, על כזאת כמות עצומה של מחבלים שחוצים את הגבול, אז מי אמר שהם יודעים על מה מחבלים את מתכננים לעשות? כן, בשומרון, ביהודה, בערים המעורבות, בהמון מקומות אחרים. אז נכנסנו לנסות לפחות למלא את החור איפה שאנחנו יכולים, ובעצם... מה זה מלא את החור? אתה נכנס לרשתות בערבית, אתה יודע ערבית? אני יודע לקרוא ולכתוב ערבית, לא ברמה מאוד מאוד גבוהה, אבל mm -hmm. ברמה שמספיקה כדי להסתדר. היה לנו עוד קבוצה של חבר'ה שיודעים ערבית ברמה יותר גבוהה, שאליהם שלחנו גם סרטונים והקלטות שהיינו צריכים תרגום יותר מדויק, והמון המון חבר'ה שאתה יודע, היום עובדים עם רשתות, okay. עם כל מיני כן, אפליקציות של תרגום כאלה ואחרות, שזה לא אידיאלי, אבל זה עדיף מכלום. אוקיי, okay, אז אתם אוספים את המידע הזה, ומה עושים איתו? ברגע שאנחנו קולטים מידע, אנחנו חיפשנו מידע, אה, כאילו, ספציפי, באירוע ספציפי, אז אנחנו מעבירים אותו לגורמים המוסמכים. אם הגורם המוסמך באזור הזה זה יהיה הרבש"צ, זה יהיה הרבש"צ שיקבל את המידע, אם זה יהיה מח"ט, או לא יודע, חיילים שנמצאים בשטח, פונה אליי, לדוגמה, בשלב מסוים חברים שלי שהתגייסו למילואים, והיו ב... באזור מסוים, ואומרים לי, תשמע, דנינו, אנחנו הבנו שיש לך את החמל הזה, לעדכן אותנו, אנחנו עכשיו תופסים קו בגזרה הזאתי והזאתי. אם אתה יודע על איזשהו משהו שקורה שם, אם אתה שומע על איזשהו משהו, הלילה mm -hmm. אמור להיות מעצרים, אתה רואה איזושהי התארגנות, תעדכן אותנו בזמן אמת, זה יעזור לנו לדעת אם מתכוונים להגיע עכשיו 50 ערבים לתקוף אותנו מכיוון מסוים, מאשר לדעת את זה עוד 10 דקות. אז אתה יכול לדעת דוגמה אותנו. לאירוע קונקרטי שהתרחש וטיפלתם בו? תראה, היה המון דוגמאות. המפורסמות שאנשים מכירים זה הפיצריה בחווארה, כן? שהיא פרסמה תמונה של חטופה, שבעיניי זה אירוע חשוב, כן? אבל הוא דווקא לא מהאירוע מצילי חיים. זה אירוע שהוא מאוד מאוד חשוב הוא גם מציל חיים בטווח הרחוק, נכון? אני מדבר על הטווח הספציפי הקרוב. היה לנו אירוע של הלוויה של מחבל שהייתה אמורה לעבור על ציר 60 בצוהרי היום. המח"ט של הגזרה לא ידע על זה, הוא אפילו לא ידע שיש מחבל שמת, הוא לא ידע שיש שהיד. וממש עדכנו אותו, כולל איפה נמצא האמבולנס ומאיפה הוא מגיע. צריך לומר, זה היה פחות או יותר ככה. יום חמישי בשבוע, כוח, לוחמי מילואים, משמיט הפיצריה, תוך הפרת פקודות מאלוף הפיקוד, ככל הנראה, על פי מידע שלכם. יום אחר כך, יש אה, אה, בדרומית יותר, דרומית לצומת תפוח, הפגנה, שלושה מחבלים נהרגים שם מכוח צה"ל, גם כן ככל הנראה הייתה שם איזושהי הפרת פקודה, אותה יחידה בשטח, ואז הערבים מתכננים הלוויה המונית ביום שישי על ציר 60 שמשמש את היהודים, ולפיקוד אין מושג ירוק. נכון, אתה מדבר לא על כמו. הלוויה אחרת אבל, mm -hmm. אני מדבר על הלוויה שהייתה של מחבל מהכפר ביתא, שהצבא שה, אפילו לא ידע. ש, שיש שם שהיד. <אח> זאת אומרת, אני ממש ראיתי בזמן אמת שמעדכנים שהוא, שהוא פצוע, ואז שהוא מת בבית החולים, ומתכננים את ההלוויה שלו. כאילו, מבחינת צה"ל לא היה, לא היה שהיד. אתה צודק, היה עוד הלוויות, <אח> זה היה <אח> הלוויה של ערבים מהכפר קוצרא, אם אני זוכר <אח> נכון, <אח> הם היו ארבעה ביחד, וממש עשו להם הלוויה של חמאס, כן? בדגלי חמאס, בלי להתבייש ובלי להסתיר. בנוסף לזה, גם היה לנו מקרים שמצאנו גורמים מסיתים. זאת אומרת, אם זה ערבי שנמצא בחברון, שמוציא תמיכה בח והמידע שהעברנו לצה"ל גרם לעצור אותו באותו הלילה או לילה למחרת, דברים כאלה. אתה יודע, אני מכיר הרבה מאוד אנשים שעשו פעולות מקבילות לשלך בשדה ההסברה. מצאו את עצמם מאוד מאוד פעילים בפייסבוק, בטוויטר, בטלגרם, בטיק טוק, ומצליחים לתת תשובות ולסחוף אחריהם הרבה מאוד מצטרפים, מנויים בכל מיני וריאציות. ובנקודה מסוימת צה"ל בא והציע להם ללבוש מדים, בואו תעשו את מה שאתם עושים כל כך טוב, תקבלו ימי מילואים, ניתן לכם את המסגרת הרשמית של צה"ל עם כל מה שהיא מציעה. עברה לך בראש המחשבה להגיד, טוב, אני עושה את זה כל כך טוב, אולי אני אלבש מדים ועושה את זה בצורה פורמלית? דבר ראשון, לא עברה לי בראש כי לא הציעו לי, אבל אני חושב שבאמת זה, זה מחדד עוד יותר, מה שאתה אומר מחדד עוד יותר את הגבול, אולי דק, אבל של שמיים וארץ, שיש בין... צה"ל שבירך על היוזמה שלנו והצטרף ותמך ונתן לנו מה שהוא יכול כדי לתת לנו והסתייע במה שהוא יכול לבין אנשים במחלקה יוד בשב"כ או אנשים במטכ"ל כמו אלוף הפיקוד שהם מבחינתם אנחנו האויב ואנחנו הבעיה ולא הפתרון אנחנו אלה שמתסיסים את השטח ולא אלה שגורמים לתפיסה של מחבלים בשטח אז זה באמת כאילו לפעמים זה הזוי שזה אשכרה אותו, אותו צבא אותו גוף שמוציא את שני הפקודות האלה ביחד אני יכול להגיד לך שאני בדיעבד שמעתי שכשנעצרתי פנה מישהו בכיר בצבא בשטח לאלחנן גרונר, שהוא הבוס שלי בקול היהודי. Mm. ואמר לו, למה לא מגיע לנו עוד מידע? למה לא מגיע לנו עוד מידע מהשטח? אז הוא אומר לו, מה אתם רוצים? עצרתם את דנינו. הוא אומר לו, מי עצר את דנינו? הוא אומר לו, אתם עצרתם את דנינו, הוא עכשיו במעצר מנהלי. הוא היה בשוק. הוא אמר, עצרו את דנינו? דנינו זה שעזר לנו. דנינו זה ששאל לנו את המידע, למה עצרו אותו? רגע, אנחנו לא נאמר על קצין באיזו דרגה? אתה שואל את השאלה? אני לא יודע להגיד בדיוק, כי גם אלחנן לא נראה לי רוצה לחשוף את האנשים שנמצאים איתו בקשר, כמובן. נכון, כי גם בסופו של דבר הם חלק ממערכת שאולי לא תראה בעין יפה את המשפטים האלה. כן. סובלים מבעיות אורתופדיות, פציעה או בעיה רפואית מקבילה? יכול להיות שמגיע לכם תו נכה, חוסך לכם כסף, מקל עליכם בשגרה ויכול להציל חיים בשעת חירום. תנו עוד היום לזכויות ובדקו זכאותכם.